vintage. אני באה מבית ספר שהוא ישן. עם כבוד למסורת. הרבה הרגלים בריאים משורשים מקומיים. לוקלי מתאימים לישראל. אך כשאומרים יוגה יונייטס, יוגה מחברת. אני מסבירה ומכוונת לעבר הבנה מלאה יותר מדוע יוגה חשובה. מדוע יוגה אוניברסלית? מדוע יש אולי להיזהר מיוגה ולא להיכנס לדרך הזו באופן כללי, אוקיי? מה טוטלי? יש אנשים שזה לא מתאים. אוקיי? וזו מטעמי מסורת שונה. תפיסת עולם שונה. והרגילי אכילה לא ברורים. וינטג' יוגה וינטג' אני מחברת אדם לעמוד השדרה. בהתאם לדרך שהוא בוחר, יחד ובמקביל עם אביזר שניתן להתעמל או לבצע הפעלה של מדיטציה או פשוט לשים משהו נעים סביב החדר. פריט שהוא מזכר, אוקיי? שהוא מזכר מהמילה זיכרון, שלבן אדם יישאר פריט חומרי שהוא יכול לבחור בהתאם לגודל התקציב שהוא בוחר להקדיש לאינטראקציה עם יוגה וינטג' וויקטוריה ובהתאם ל... מה שאני רואה כראות עיניי, אוקיי? ארומטיזציה של החדר. מתיחה אירובית. כוס קפה וסוג קפה שחשוב שיהיה במקפיא, בהקפאה. מי שמכוון ומעניין אותו ולגוון את העולם האסתטי והרוחני, אך רוחני בלבד. על פסולונים של גנשות, פנים רוחניות עם שומות שקשורים, שמראים מראי דרך רוחנית, אני נוהגת ללמד שיעור. לאחר מכן אנו מסכימים.
מה ומדוע כדאי והאם כדאי כלל להיכנס לקנייה זו. בהתחלה אני מציעה את זה. הסטודיו, אם מי נמצא בחיפה או בחיפה, אזור נווה שאנן, אזור שקט, ניתן להגיע בתחבורה ציבורית, בכיף, אך גם ברכב פרטי כמובן, ברגל מי שרוצה. להזמין, ניתן לבצע שיפינג אונליין אצלי, למגוון רחב של דברים. אך עם הודעה ועם תיווך פינת עתיקות. מודה על הקשבה.